הגילוי של מרבצי גז ליד ישראל זה חדשות טובות, גם לישראל וגם מעבר. גז הוא מקור האנרגיה מבין שלושת סוגי הדלק המחצבי, פחם, נפט וגז, אז גז הוא ענקי ביותר. הוא שריפה של טון הגז, מייצא לאטמוספירה הכמות הכי נמוכה של מזהמים, וגם של גזי חממה. זאת אומרת שגם מבחינת התחממות כדור הארץ, מדינה כמו ישראל, שתלויה מאוד בפחם לצורך ייצור החשמל שלה למשל, החלפה הדרגתית של הדלק המרכזי בייצור החשמל מפחם לגז, תהפוך את השמיים ליותר נקיים, ואת התרומה של ישראל להצטברות של גזי חממה באטמוספירה ולהתחממות כדור הארץ ליותר קטנה. השימוש העיקרי שמדינת ישראל עושה היום בגז הוא בתחנות הכוח לייצור חשמל, אם כי זה תהליך שנמצא רק בתחילתו, אנחנו עדיין נשענים יותר מדי על פחם, אבל יש כניסה הדרגתית של גז כדלק שמניע תחנות כוח לחשמל. כדי להקטין את כמות גזי החממה שישראל מייצרת, יש מגמה להקטין בהדרגה את כמות הפחם שנשרף בתחנות הכוח בישראל ולהגדיל על חשבונו את כמות הגז הטבעי. אפשר להגיד שמאז אמצע שנות ה-80, אחרי הסכם השלום עם מצרים, שזה עניין של 25-30 שנה, עכשיו מקור הגז העיקרי של ישראל הוא ממצרים. הטענה כאילו עלייה במחירי הגז, או יותר נכון, עלייה בתמלוגים שחברות הגז הישראליות ישלמו למדינה, יהפכו את הגז הישראלי לפחות אטרקטיבי, ולכן יקנה יותר גז מצרי, היא הבל, היא ראות רוח, זריעת חול בעיניים ודמגוגיה. מפני שגם אם הגז הישראלי יהיה קצת יותר יקר, עדיין באמצעות רגולציה מתאימה אפשר להפוך אותו למחירים שיתחרו לחלוטין בגז המצרי. ולכן המדע של אחד מול השני זה עיוות של כל המספרים ודמגוגיה זולה. זה נכון שהשינוע של הגז מהתחנות הימיות שכבר יכנסו לפעולה בזמן הקרוב עד החוף הישראלי, ואחר כך גם לאורך מישור החוף הישראלי, ידרוש השקעה נוספת בתשתיות. אבל הדברים האלה מתגמדים כשבודקים אותם עם עלויות ותועלות לאורך שנים. אם מחלקים את העלויות האלה לאורך 40, 50, אולי 70 שנה שהגז הזה יזרום, העלויות האלה הן מאוד נמוכות. ולכן כל הטענה הזאת, המטרה היחידה שלה, זה שבעלי הזיכיון על הגז, הטייקונים כמו שאנחנו קוראים אותם, ירוויחו עוד כמה מיליארדים בשנה. הטענה כאילו למדינה אין יכולת לשנות חוקים, מפני שיש אנשים שהתארגנו כבר לפי החוקים האלה, היא שטותית. אם אני היום משלם 20% מס הכנסה, והמדינה מחליטה שהיא מעלה את המס הכנסה ל-25%, אני יכול לבוא אליה בטענות ולהגיד, רגע, אני השקעתי הרבה שנים בהכשרה מקצועית, הלכתי לאוניברסיטה, למדתי מקצוע, עבדתי במשכורת של מתחיל הרבה שנים, עכשיו הגעתי למצב שאני מרוויח הרבה כסף, פתאום משנים לי את החוקים ולוקחים ממני יותר מס הכנסה. בוודאי שזה מה שיקרה. זה התפקיד של המדינה. היא שוקלת שיקולים כאלה ואחרים, את הצרכים שלה, את הצרכים של כלל הציבור, ולפי זה מחליטה החלטות שחלק מהם גם קשור לשינוי החוקים לגבי מס הכנסה בדוגמה שהבאתי. זה בדיוק מה שקורה בנושא הגז. זה התפקיד של המדינה לשקול את השיקולים של כלל הציבור ולהחליט מפעם לפעם אם תמלוגים במקרה הזה של חברות הגז, זאת אומרת המס שהחברות משלמות על שימוש במשאב שהוא של כל הציבור יעלה או ירד. ואני חושב שנכון עושה המדינה שהיא שוקלת עכשיו העלאה משמעותית בתמלוגים של הגז, מפני שהתמלוגים שמשלמים על גז ועל נפט בישראל עד היום הם נמוכים משמעותית מה שבמקומות אחרים בעולם. וכמויות הכסף שבעלי זיכיון הגז בישראל עומדים לעשות בעשרות שנים הבאות הן דמיוניות. מדובר על עשרות ומאות מיליארדי דולרים, ולכן כל הדרישה שלהם שהמדינה תשתתף איתם ביותר היא גרידיות לשמה.